רואי, מה יש לך להגיד על המפגש? המפגש הכי טוב ששתיתי. כדי שיש לי קצת מלכלכת. באמת? רגע, חכה. חכה רגע, אני אדיר אותי. טוטוריאל ברוק. סטפ 1. סטפ 2. סטפ 3. And now you can do a hook. מרגיש כמו סנופ דוג. נעשה את הזה כבר. יש, יש. נייס. יאללה, תן תומר, תן! תן תומר! Best I stop the stream by calling his
דגים בים איך לא לימדו אותי לדוג איך אף אחד לא עשה לי התלמדות עם הקר מחוץ על תיקידוי אוקיי, הקוסים אלה הקימו קידוש זיינה לקחת את זה לאט דפק תידוך בן שלא יפול עליי בדרך שהוא חיכוך תיזהר, אני רואה את העתיד כמו חבקוק סוף פסוק לא יכול לבוא, אני אסור יש פה שלא אכפת לי אם תפוצצו זה עצוב, זה עצוב תגיד לי למה הם עושים עניין מכלום מכלום כמו שרפתי אלף ג'וב על כלום על כלום איזה גרם זה כלום זה כלום מהשן עד שלא מרגיש כלום איי, תגיד לי למה הם עושים עניין מכלום כמו שרפתי אלף ג'וב על כלום מה, כמה? איזה גרם זה כלום אוקיי, מהשן עד שלא מרגיש כלום מדבר מלוכלך, אולי שכחת מייפל הוריד הזה יותר דביק ממייפל ירוק כמו מדים של מייפל רוק הקיים בסופר של פייפל 30, אני לא מרגיש את הפנים מריב שיחה על המטיר הביט הזה עושה לי פרפרים ורסים בעין שמוחק עם טיפקס תן לך, הם כבר יודעים זה האלבום של השנה קרא לי טונה כל החדר עננה אייס, אייס, הייתי שחור גריס גריס הכי מת, הביא לי את הכיס נחשפתי 10 גרם, אתה חייל פירורים רגלגל קסם, יש לי דילר טרוריסט אז למה הם עושים עניין מכלום אבל איתי קשה היום אני עושה את הסיום קפות על הבוקר אני מתעורר לא מאמין במוזיקה אני מביא את האוכל הסגור תגיד לי למה הם עושים עניין מכלום כמול שרפתי אלף ג'וב על כלום עשר גרם זה כלום מהשן עד שלא מרגיש כלום תגיד לי למה הם עושים עניין מכלום כמול שרפתי אלף ג'וב על כלום Thank you.